זיכרונות אסורים. ילד מרוקאי שיוצא לשחק עם הילדים היהודיים, הוא מגלה שלפתע הם נעלמו. הוא חוזר לאמו בכפר ליד הרי האטלס ושואל, אמא, לאן הם עזבו? זיכרונות מותרים. הפלסטינים שמארגנים את הפסטיבל מאפשרים לגרמנים להקשיב למקום שבו מתחילה הקינה שלי על הפצצה הבגדדית המצחינה שזרקה את סבתי מעיראק. ורק אחרי פרשת לבון הבנו את המקור לסירחון. אנחנו יוצאים החוצה לקור, לחפש חום באיזה בר, ואני חושב לכתוב שיר על אגירת האהבה שלי למולדת השואה. אני שומע את הילד שלי שואל אותי בגרמנית, אבא, למה עזבת את ישראל?